בחירות מוניציפליות. מרגישים את העיניים נעצמות? כרגיל, אם יש משהו משעמם בפוליטיקה, מישהו מרוויח מזה, וזה לא אתם. אנחנו צריכים לנצל את הכוח כדי שנצליח בבחירות לרשויות המקומיות. יש מפלגות שרוצות שתחשבו שבחירות לעירייה זה דרגה אחת מעל בחירות לוועד בית. אבל בתכלס זה ממש משפיע על היומיום שלנו. הבריכה העירונית תהיה פתוחה בשבת? הבת שלך תראה איזה מראות מופיעות על הבמה ביום העצמאות? או שרק זמרים גברים יוזמנו? כי למועצה היה חשוב להתחשב. לאן ילך תקציב התרבות? מי יקבל אישור להשתמש במבני ציבור? במחאות, במצעד הגאווה, בסגירת מועדוני חשפנות? כל הדברים האלה ועוד אלף דברים אחרים נסגרים ברמה המקומית. וגם אם אף מועמד הוא לא כוס הקפה המדויקת שלך, יש אפשרויות טובות יותר וגרועות יותר. מקומי למשל, כמו רפיק דושים. אדם שלקח את גורלו בידיו, פעיל ציבור. מועמד בהרצליה, עבריין מורשע, שותף בעסק בלתי חוקי בעיר, שכל בחירי הליכוד עולים אליו לרגל בגלל המתפקדים שלו. כמו מפלגת נועם במצפה רמון, שהפעילים שלה עושים את המוות לקהילה הגאה, מונעים שירת נשים באירועי יום העצמאות, ועושים הכל כדי להפוך את מצפה לעיר לפי ההלכה. כמו הרשימה המאוחדת של הליכוד ועוצמה יהודית בתל אביב, שהציפה את העיר בקמפיין "שכחתם מה זאת יהדות". מי אתם שתקבעו מה זאת יהדות? אז זהו, שאם יהיו להם מספיק כיסאות במועצה, הם דווקא כן יקבעו. המועמדים האלה זוכים לתמיכה של הפלגים הקיצוניים והמושחתים בממשלה, וזה לא במקרה. ככה הם צוברים עוד כוח ומפוררים את העצמאות של השלטון המקומי. ב-27 בפברואר יש לנו הזדמנות פז לקחת בחזרה קצת כוח לידיים. לשים על כיסא קבלת ההחלטות מנהיגים ליברליים ודמוקרטיים. תמחור לא להצביע זה כמו לא לעלות למגרש עם הקבוצה שלך. המשחק עדיין מתקיים, אבל אתם תפסידו. נון ב' זה יום חופש, אז בלי תירוצים.